תמיד יש זה אחד. כאילו, תכלס, אני חושב לעצמי, מה ההבדל בין זה לבין חלום? כי זה שאני ממשמש עכשיו את השולחן, אני יכול למשמש אותו גם בחלום. זה מה שכתוב פה. זה גם באמת, כל העולם הזה זה מחשבה אחת גדולה. זה מה שכתוב פה, המציאות הממשית שלנו עם מרחאות. לא ראית את זה? מה ההבדל בין זה לבין חלום? אני חשתי בחלום ככה. כן, אבל אם תשני מתישהו תתחיל לישון בצורה מסודרת, אז תשני ותחלמי עמוק ויראה לך ממשי, מה שתתעוררי, תזכירי שאני אראה לך ממשי. את רוצה לספר לך מקרה? זה כן, כן, ככה זה עובד. אני כבר רואה את רגל, ככה. כן, כן. לא משנה, זה לא כמובן. לא משנה, מדברים על העיקרון, לא מדברים על העיקרון. לא, בגלל זה אני לא מסוגלת להבין מה שאתה אומר. שאת חולמת חלום, את יודעת שאת בחלום? חלמת חלום בשנה האחרונה? כן. שחלמת אותו, את יודעת שאת בתוך חלום? אני צריך להם תרשי לי, גם עכשיו את יכולה להגיד לך. לא, אני חלמתי, כן, חלמתי אנשים, אבל הרגשתי שאני חולמת. יש לי שאלה על החמשת. מה זה? כשאת עושה, כשאת מרגישה עכשיו את זה, מה זה? זה מחשבה. אתה לא זה, אתה לא זה רגע בראש, אני הולך איתה על קונספט אחר. אבל אני, לא, זה משהו ש... אני מבין אותך, אבל אתה הולך, אבל אתה... אפשר לדעת. לא. אתה צריך להתאים את עצמך למה שהיא אומרת, אל תנסה לשכנע אותה, כי בחלום לא חוותה ממשית. לא בחלום, עכשיו, עכשיו. זה מחשבה, זה לא... זה נושא אחר, חכה. אנחנו רוצים להראות לה שאין הבדל, בחלום. חלמת מתישהו? מתי זה? לפני שבועיים חלמת? פתאום. שלוש שנים לאחרונה? לפני אולי שנה. פעם האחרונה שחלמת חלום זה לפני שנה? כן. אוקיי, כשחלמת את החלום, אני חושב שחלמת את החלום גם עכשיו את בחלום. בסדר. בתכלס, תקשיבי, תקשיבי, בתכלס, גם אתמול בלילה את חלמת חלום. את רק לא זוכרת, אם תלכי למעבדת שינה, יראו לך שכל הלילה המוח שלך חשב, יראו לך שעשית מלא פעולות. אבל בואי נניח שלפני שנה חלמת. עכשיו, תוך כדי שחלמת, את ידעת שאת בתוך חלום? מה חלמת? חלמת שדיברתי עם מישהו נגיד? לא, אני בסיטואציה שראיתי משהו. וכשראית את זה, את ידעת שזה לא קורה? אני לא ראיתי שם. את זכרת שזה שינה ולא מיטה? אני אגיד לך מה, בוא תקשיב. את הרגשת מנותקת. הרגשת כאילו זה לא ממשי, סבבה. זה לא אני. הבנו, הבנו. אבל את זכרת שאת עכשיו בשינה, באמצע השינה. לא. לא, אז יפה, זה נראה לך ממשי. כן. אותו דבר, אה? אבל לא הרגשתי. גם עכשיו... אני הייתי חלק מהחלום. גם עכשיו את יכולה להגיד שאת לא מרגישה חלק מהמציאות, אבל עדיין את לא יודעת שאת ישנה עכשיו. יש הרבה אנשים פה שאומרים, אני המתבונן, אני המתבונן, אני רק הצופה. כן. זאת אומרת, הוא כאילו אומר, זה רק חלום. כן. אבל הוא לא, אבל הוא לא באמת זוכר שהוא עכשיו ישן. הוא לא באמת חווה שהוא עכשיו ישן. כן, לא. הוא רק אומר, אני מרגיש שזה לא אני. אבל אתה באמת חווה שאתה ישן, אתה באמת מודע לתודעה של הישן שחולם אותך. איך אתה יכול להיות מודע? זה מה שאנחנו מסבירים. מה זה להיות אלוהים? להיות מודע לתודעה שחושבת אותך. להסתכל על, בתוך החלום, להסתכל על החלום מנקודת המבט של מי שחושב אותך.